בהמלצה של אחד הצופים הזמנתי לי פיצה טורינו. החלטתי במקום להזמין פיצה אחת גדולה להזמין כמה דברים כדי לטעום. אז מלוח בולגרית, זיווה עם ביצה קשה ופיצה אישית. קצת ירקות בצד, חריף, זיתים. בוא נראה את הפיצה. מתאבון לי. פיצה אהובה, פיצה לחם. טעים שיפקע על פיצה. חריף, חמוד כזה. קיבלתי סחוק בצד לזיו, אבל בוא נראה אם זה חריף. לא, לא כל כך. עם גבינה מלוכה, ככה זה נראה. רואה כמה זמן לא אכלתי זיווה. איך המלוח יצא? זה לא רע. חוץ מזה שאני לא סובל זיתים מושחרים, כי יש לזה טעם של קופסת שימורים, אני לא רע בכלל. חוסק. רסק טרי. מרגיש ככה. זיו 27, מלאוך 24, פיצה אישית 24. תוספות של השיפקה והאנשובי זה 3 ו-3 על כל אחת. כל ה-12, ביצה קשה 3.
סך הכל 96. טוב, זה לא רע בסך הכל, חוץ מהזיתים השחורים על המלאוך בולגרית, כל טעים, הפיצה, הזיבה, בתיאבון. וואי, התפוצצתי. חתיכה אחרונה מהזיבה המדהימה הזאת. הכל גם הגיע חם. הזמנתי ב-10:56, 11:25 זה היה כאן. אז נחמד.